בפרשת השבוע אנחנו מוצאים את הפסוקים הבאים. יעקב אבינו, כאשר הוא שולח מלאכים לקראת עשיו, אז הוא שולח מלאכים, חוזרים, ואז יעקב מתכונן. ההכנות שלו זה דורון, תפילה ומלחמה. דורונות זה מתנות, תפילה ומתפלל. ומתכונן גם למלחמה, אם עשיו ירצה להילחם, אז הוא יילחם איתו. ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחי, ויזים 200, מותיישים 20, רכילים 200 ואילים 20, גמלים, מניקות ובניהם 30, פרות 40, פרים 10, אתונות 20, ועיירים 10. ויתן ביד עבדיו עדר עדר לבדו, ויאמר אל עבדיו, עברו לפני ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. ויצב את הראשון לאמור, כי יפגשך עשיו אחי, ושאלך לאמור, למי אתה ואנה תלך, ולמי אלה לפניך, ואמרת לעבדך ליעקב, מנחה ישלוחה לאדוני לעשיו. והנה גם הוא אחרינו, ויצב את השני ואת השלישי, וכך הוא מצווה. בתורה יש פירוט מאוד מאוד גדול על כל המתנות שיעקב נותן לעשיו. וזה נראה שהיה טיפול מאוד מאוד יסודי, מאוד מאוד מיוחד במתנות האלה, כמה, איך, את הרווחים, כמה לשלוח, מכל מין, מכל סוג. וצריך לדעת, המפגש הזה בין יעקב לבין עשיו, זה מפגש שלא הסתיים. עשיו מגיע, ו-490 הוא מגיע למלחמה, ויעקב מתכונן למלחמה הזאת, וכשקוראים בתורה זה נראה שהם הסתדרו ביניהם, והכל בא על מקומו לשלום. אבל אחרי המפגש, עשיו אומר ליעקב, בוא איתי, בוא איתי לסעיר, בוא תכיר את המשפחה, אנחנו בסדר עכשיו. אז אומר יעקב לעשיו, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנעלה לי איתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. אומר לו, אתה תלך מהר, אתה חייל, יש לך חיילים, אתה תלך מהר, אבל אני עם הילדים. אדוני יודע, הילדים רכים, והצון והבקר עלות עליי, ודפקו יום אחד, ומתו כל הצון, אני לא יכול ללכת מהר, אני איתי. אז אדוני ילך, ואני אתנעלה לי איתי, לרגל המלאכה אשר לפניי, לרגל הילדים, זה ייקח לי זמן, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. אומר על זה המדרש, אמר רבי אבאו, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו שהלך יעקב, אבינו אצל עשיו להר סעיר מימיו. בדקנו בכל התורה כולה ולא מצאנו שיעקב הלך להר סעיר. הוא אמר לעשיו שהוא הולך כשהוא יגיע. בדקנו, חיפשנו ולא מצאנו בשום מקום שיעקב הגיע להר סעיר. הוא אמר לו, אני אבוא אליך. והוא לא בא. אפשר יעקב אמיתי והיה מרמה, הוא מרמה בו? תיתן אמת ליעקב, יעקב המידה שלו זה מידת האמת. יכול להיות שיעקב אומר לעשיו, אני אלך לארץ, אני אבוא אליך לארץ, אני אגיע. לאט לאט, אני אגיע. והוא שיקר. בתורה לא כתוב שהוא יגיע. אלא אם מתי הוא בא אצלו, הוא יגיע. יעקב הבטיח שהוא יגיע, ויעקב יגיע לארץ. לעתיד לבוא. זה שכתוב, עלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסה, והייתה לה שם המלוכה. לעתיד לבוא, הוא יגיע. הוא יגיע, הוא יגיע להר סעיר. אבל זה ייקר זמן. זאת אומרת, המפגש הזה בין יעקב לבין עשיו, הוא התחיל פה. אבל הוא ייגמר כשעבר המשיח. יש פה מהלך ארוך. ומה שיעקב עושה כאן, בדורון, בתפילה, במלחמה, זה בעצם מהלכים, כן, יתדות. סליחה. זה יתדות שיעקב אבינו נוטע אותם, שזה בעצם הכלים שאיתם תהיה המלחמה בין יעקב לבין עשיו לאורך כל ההיסטוריה. וללמוד את הפרשה הזאת, כן, את המעשה אבות, סימן לבנים שיש בפרשה הזאת, זה כלי גדול מאוד לתת לנו איך, מה קורה פה? מה קורה לנו? אנחנו יודעים ש... אדם הראשון נקרא אדם. לא רק אדם הראשון נקרא אדם. כל מי שצורת אדם לא נקרא אדם, כולנו בני אדם, כולנו אדם. ובנביא מופיע כמה מקומות, על עם ישראל, הזכרנו את זה הרבה פעמים בשיעורים, ואתן צוני צון מראיתי, אדם אתם.
אנחנו נקראים הצון של הקדוש ברוך הוא. ואתן צוני, צון מריתי אדם אתם. נחית כצון עמך ביד משה ואהרון. אנחנו נקראים צון. מה שנקרא צון קדושים. צון קדושים, זה אנחנו. אנחנו הצון. יעקב אבינו הוא באמת, הוא עובד אצל לבן, הוא עובד בצון. איך אומר יעקב ללבן, זה 20 שנה בביתך, עבדתי 14 שנה בשתי בנותיך, ושש שנים בצונך. שש שנים עובד יעקב בצון. שש שנים, כן, זה מספר שהוא מיד מזכיר לנו את המושג של עבודת עבד. עבד עובד שש שנים. שש שנים יעבוד ובשביעי יצא לחופשי חינם. עבד עובד שש שנים. יעקב אבינו, הוא עובד שש שנים בצון. יעקב אבינו מחפש רכוש, מה זה הדבר הזה? גם כמו השוואה כזאת. עבדתי בשתי הבנות 14 שנה, שבע ברחל ושבע בלאה, ועוד שש שנים בצון. הצון זה אנחנו. ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם, אנחנו זה הצון של יעקב אבינו. אנחנו זה הצון. ובמדרשים מופיע בכמה מקומות, שהמספר הצון של יעקב אבינו זה היה 60 ריבו. כמה צון היה ליעקב? 60 ריבו, 600 אלף. המספר הזה זה מספר שישר, זה המספר שמלווה את עם ישראל. כעם ישראל נהיה לעם, זה היה ב-60 ריבו. 600 אלף רגלי, זה היה יציאת מצרים. ולאורך כל המדבר, כל מניין שעושים להם, בתחילת 40 שנה היה כמה פעמים, בסוף 40 שנה, הם תמיד 600 אלף וקצת, 600 אלף וקצת, תמיד המספר הוא 600 אלף. והמהר"ל אומר שמספר 600 אלף, זה המספר של עם ישראל. עד אז הם היו משפחה. ו-70 נפש ירדו אבותיך למצרים. אבותינו ירדו למצרים, זה היה משפחה, 70 נפש. להיות עם, להיות לקבל תורה, צריכים 60 ריבו, זה המספר. והמספרים האלה, המספר הזה, ה-60 ריבו הזה, הוא חוזר על עצמו גם בגמרות, בהרבה הקשרים. זה המספר הבסיסי של עם ישראל. מה יש במספר הזה, במספר 6? טוב, זו תורה שצריכים ללמוד אותה. אבל זה לא מקרי. זה לא במקרה, ספרו, יצא 600 אלף, לא. זה 600 אלף. טוב. אז כשאנחנו שומעים בחז"ל של הצון של יעקב אבינו היום, המספר שלהם זה היה 60, סביב 60 ריבו. אז כבר נותן לנו את ההרגשה שחז"ל רומזים כאן משהו. וחז"ל כדרכם, הם מגלים טפח ומכסים טפחיים. הם כביכול מדברים מאוד ברור. משקורא את המדרשים זה נראה מאוד ברור. אבל זה יותר סתום מאשר ברור. כי הם מגלים קצת. אבל בעצם הקצת הזה מגלה כמה עוד הרבה נסתר שיש כאן. עד שחז"ל גילו, אנחנו אפילו לא ידענו שיש משהו. קוראים את התורה שבכתב, והסיפור, מה שכתוב, כתוב, מה ש... לא, פשוט. חז"ל אומרים, לא, יש כאן משהו מעבר לזה, אבל המשהו המעבר לזה זה כמו חכה עם פיתיון, שזה מראה שיש משהו עוד הרבה הרבה יותר גדול מעבר לזה. ועל זה צריכים לדבר קצת. יעקב אבינו עובד 14 שנה בשתי נשיו. אנשים זה בעצם הבניין של עם ישראל, האימהות הקדושות. יש לנו את שרה, אשתו של אברהם, את רבקה, אשתו של יצחק. ויש לנו את רחל ואת לאה, זה שתי האנשים של יעקב שהם בנו את בית ישראל. כתוב שהאנשים בבית לחם אמרו לבועז, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה שבנו שתיהם את בית ישראל. רחל ולאה הם בנו את... זה הבניין של עם ישראל, היו את בית שבטים, זה רחל ולאה. אז עובד 14 שנה, יעקב אבינו משקיע 14 שנים מהחיים שלו להביא את האימהות שיבנו את עם ישראל. ושש שנים בצונך, אחר כך שש שנים בעצם הוא מגדל את ה-11 הילדים שלו, 11 הבנים. 11 בנים שאיתם הוא עוזב את לבן, בנימין נולד בארץ ישראל. הוא לא היה במפגש עם עשיו. במפגש עם עשיו זה היה יעקב, הנשים שלו ו-11 הבנים. והצון בעצם זה המספר, המספר של כל מה שאמור לצאת מהבנים. 60 ריבו נפש. יעקב אבינו לא משקיע זמן על... כן, יעקב איש תם. איש תם, תם זה שלם. כמו שאומרים, כן, על קורבנות. קורבן צריך להיות תמים. מה זה תמים? בלי מום. תם זה שלם. ויעקב איש תם, שלם. כשכל אחד מאיתנו מסתכל על עצמו, אז יכול לראות שיש לנו... הרבה עיסוקים, יש לנו הרבה דברים, לא כל דבר הוא חשוב, יש לנו הרבה דברים במבנה האישיות שלנו שהיינו בהחלט אמורים לוותר על זה. ממש לא חשוב.
ואנחנו עסוקים גם עם דברים חשובים, אבל גם עם הרבה שטויות אנחנו עושים. יעקב הוא איש תם, הוא איש שלם, מושלם. כל דבר במקום, כל דבר במקום, אין שום דבר. יעקב עובד שש שנים בצון, שש שנים עובד בצון. שש שנים בצון זה הבניין של עם ישראל. יעקב אבינו שום דבר מהכוחות שלו לא הולכים לריק. יעקב אבינו בגיל 63 מקבל את הברכות מיצחק והוא בורח. 14 שנה בבית לבן, עד גיל 77. ואז הוא מגיע, סוף סוף הוא מגיע ללבן. שבע שנים הוא עובד בשביל רחל, אבל הוא מקבל את לאה במקום. וכשהוא מקבל את לאה, נולד ראובן. ראובן זה הבן הראשון, הבכור. ראובן בכורי אתה, כוכי וראשית אני. מה זה כוכי וראשית אני? ראשית הכוח שלי. אומרים חז"ל, יעקב אבינו, כן, אם אתה עושה את החשבון, בן 77 הוא הגיע לחרן, עבד שבע שנים, גיל 84 הוא התחתן. הטיפת זרע הראשונה שיצאה בחיים מיעקב אבינו זה היה בגיל 84. ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית אני. פעם ראשונה שהכוח של יעקב יצא לפועל. יעקב אבינו שום כוח מהכוחות שלו לא הולכים לריק, לא הולכים סתם, לאבדון. יעקב כל מדויק, ישתם. זה האבא הגדול שלנו, יעקב, בכיר שבאבות, יעקב אבינו. יעקב אבינו אומר לרחל ולאה, כשהוא מוציא אותם, הוא רוצה לברוח מלבן, אז הוא מוציא אותם החוצה אל השדה. אז הוא אומר להם, אתם ידעתם כי בכל כוחי עבדתי את אביכן. בכל הכוח. הכל, הכל, כל מה שהוא עושה זה מושלם. כן? כשהוא אומר ללבן, הייתי ביום אכלה אני חורב וקרח בלילה, ועתידת שנתי מעיניי. עבודה מסורה מאוד, זה יעקב, הכל מושלם. אצל יעקב שהכל מושלם והוא עובד בצורה כל כך מושלמת ואת כל הכוחות שלו הוא נותן, כתוב שהוא מגיע לארץ ישראל אז הוא עובר את מעבר היבוק, הוא מעביר את כל המשפחה, ואז הוא מגלה שנשארו פחים קטנים בצד השני. ויוותר יעקב לבדו. כתוב שהוא חזר, למה הוא נשאר לבד? הוא חזר בחזרה אחרי שכל המשפחה, כל הפמיליה, כל הצון, כל הזה, הכל הוא העביר, הוא גילה שפחים קטנים נשארו. פחים קטנים זה כמו כלים חד פעמיים. זה דברים נילה. היה שיר גדול יעקב. שיר פחים קטנים. לא, הוא חוזר אחרונית לקחת את זה. ויוותר יעקב לבדו ויאבק כי שמו עד עלות השחר. למה יעקב חוזר בחזרה האחרונית? פחים קטנים. אז רש"י עונה על השאלה הזאת. זה לא היה רש"י לא שואל את זה, רש"י מביא את השאלה שחז"ל שואלים. יעקב חוזר על פחים קטנים? זה לא דבר חשוב. התשובה היא, יעקב חוזר על פחים קטנים כי צדיק ממונו, ככה רש"י אומר, צדיקים ממונם חביב עליהם מגופם. צדיקים ממונם חביב עליהם מגופם. שומעים כזה משפט? מאוד חשוב להם הכסף שלהם. אם אני מתרגם את זה לעברית שלנו, גם זה צדיקים, קמצנים, לאותים אחרי כסף. הם אוהבים את הכסף יותר מאשר הגוף שלהם. מה? איך אפשר להגיד דבר כזה? מי שראה צדיקי אמת ראה שאין להם שום קשר עם ממון, עם חומריות בכלל. צדיקים ממונם חביב עליהם מגופם, איזה מין משפט זה? צדיק, אדם שהוא גדול, אדם שהוא גדוש בעולם רוחני, כשהוא עובד בדברים חומריים, אז הוא בורר את הרגעים, את השניות, את הדקות, הוא עובד ממש מה שהכרח. כי כל רגע חשוב לו, כל רגע יש לו עבודת השם לעשות. ואם בכל אופן הוא הולך ועובד משהו בחומריות, אז הוא יודע טוב מאוד שהדקה הזו שהוא השקיע בעולם של חומר, היא על חשבון עולם של רוח. זה מאוד יקר לו. עם יעקב אבינו יש כן פחים קטנים, זה לא הרבה כסף. אבל על הכסף הזה הוא עבד, הוא לא גנב את הכסף הזה. הוא לא גנב את הכסף הזה. הוא עבד בשביל הכסף הזה. הזמן הזה שהוא עבד, זה זמן שהוא הקריב אותו במקום לעשות דברים רוחניים, אז הוא הלך ואת הזמן הזה השקיע בדברים גשמיים. אם הכסף הזה עכשיו הולך לאבדון, זה אומר שהוא יצטרך אי פעם לבוא להשקיע עוד הפעם את הזמן הזה. לא חבל על הזמן? הוא הרי השקיע את גופו בכסף הזה. הרי הכסף הזה הוא לא גנב אותו. הוא עבד עליו. הוא עבד עליו. כשאנחנו מפזרים כספים, לא על השני, על עצמנו, לא יודע, לא, לא משנה, לא. זה לא שאנחנו לא חסים על הכסף, אנחנו לא חסים על הזמן שלנו.
הזמן שלנו לא כזה חשוב, אנחנו אוהבים לשרוף את הזמן, לבזבז את הזמן, אין לנו בעיה עם הזמן. מבזבזים את הזמן שלנו. והיות שהזמן שלנו, אנחנו, כשאנחנו עובדים, מה אנחנו בעצם עושים? כשאנחנו הולכים, יוצאים לעבודה, אדם עובד עכשיו שעה, אז הוא נותן פיסת חיים שלו, שעה. שעה זה פיסת חיים. הוא לוקח אותה והוא ממיר אותה בכסף. הוא עובד בשביל הבוס שלו, ואחרי שהוא עובד, הבוס נותן לו תמורת השעה שהוא נתן לו כסף. זאת אומרת שהוא המיר את הכסף, את הזמן שלו בכסף. כשהצדיק עושה דבר כזה, ממיר את הזמן שלו בכסף, הכסף הזה יקר לו כמו הגוף שלו. זה זמן שלא יחזור. כשאנחנו, יש לנו אצבע קלה על ההדק, על הכסף שלנו, זה לא כי אנחנו פזרנים. זה מכיוון שאנחנו, אין לנו ערך לזמן. לא נורא. הזמן לא יקר לנו. צדיקים זה לא ככה. יעקב אבינו, בכל כוחי עבדתי, הוא משקיע מה זמן מדויק, והכל זה עם שנים, הוא סופר את השנים, את הרגעים, את הדקות. 20 שנה לי בביתך, 14 שנה בשתי בנותיך ו6 שנים בצונך, זה הזמן עכשיו ללכת. נגמר, פרק, חוזרים, כל דבר מדויק. זה יעקב אבינו. הצון הזה, כן, שיעקב לוקח מהצון הזה, שזה בעצם זה עם ישראל, הוא לוקח מהצון הזה והוא נותן דורנות לעשיו. הוא נותן מתנות. ואת המתנות האלה בתורה יש פירוט, פירוט שהוא קצת תמוע. מה זה, מה לנו היום, כן, אנחנו היום חיים את חיינו באושר או בשלווה, או שכן או שלא. מה לנו זה נותן היום הפרט ההיסטורי הזה? כמה כבשים נתן יעקב? כמה חמורים, כמה עיירים, כמה אתונות, כמה גמלים, מניקות, כמה פרים, כמה זה? מה זה משנה? נתן לו מתנות, ביד רחבה. סכום גבוה בצ'ק. די, מספיק. מה זה הפירוט הזה? אבל מזה שהתורה מפרטת, יש כאן ממש רשימה. יעקב אבינו התייחס מאוד בכובד ראש. הצון הזה, כן, הרכוש הזה, זה בעצם זה אנחנו. יעקב אבינו עושה כאן משהו והוא נותן מתוך זה לעשיו. זה פרשה שהיא גדולה, זה פרשה שהיא, יש לה הרבה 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 פנים. כן, בעבר כבר דיברנו על זה, וכל פעם צריך לתפוס איזשהו משהו מתוך הפרשה הגדולה הזאת. היא פרשת הדורונות שיעקב נותן לעשיו. נותן לו מתנות. נותן לו מתנות. השנים האלה שיעקב נמצא אצל לבן, כן, השנים האלה, זה השנים שבמעשה אבות סימן לבנים, המקביל שלהם, זה כשעם ישראל היה במצרים. מעשה אבות סימן לבנים זה אומר שכל מה שהאבות הקדושים עשו, זה חוזר אחר כך אצל הילדים שלהם. הם כביכול סוללים את הדרך. כן, כמו שתדמיינו שיש שדה ושמלאה קוצים וברקנים, כשיש כמה אנשים שהולכים בשביל מסוים, הדרך נהיה כבושה, ומי שמגיע אחר כך כבר לא צריך להתעד. אין כבר קוצים, הדרך כבר כבושה, יש שביל. מעשה אבות סימן, האבות כובשים את הדרך לבנים שלהם. יעקב בבית לבן זה המקביל ליעקב אבינו כשהוא נמצא במצרים. כשלא כשיעקב, כשעם ישראל נמצא במצרים. שיעבוד מצרים זה חיי יעקב בבית לבן. ומי שלא שם לב, תראו עכשיו אני אקרא לכם קצת, תראו את ההקבלות שיש בסיפור, איך שהתורה ממש אחד לאחד. יעקב אבינו אומר 6 שנים בצונך, 6 שנים זה עבודת עבד. מה עם ישראל היה במצרים? עבדים. עבדים היינו לפרעה במצרים. עבד ועבד. ממש עבודת עבד. יעקב אבינו אומר, הייתי ביום אכלני חורב, ביום נשרפתי מהשמש, וקרח בלילה. כן, זה אזורים מדבריים בסוריה, זה קר בלילה, חם ביום, קר בלילה. הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה, בתידת שנתי מעיניי. זה ממש עבודת עבד, 6 שנים, כמו עבד. עם ישראל במצרים, זה יום של עבדים. יעקב אבינו, בסוף התקופה הזאת, הוא נהיה עשיר גדול, והפרוץ האיש מאוד מאוד, והיה לו צאן רבות ושפחות, ועבדים וגמלים וחמורים. יעקב אבינו מעשיר מאוד, עד שהוא שומע וישמע את בני לבן, איך שמדברים אחד עם השני, והם אומרים, לקח יעקב את כל אשר לאבינו, ומאשר לאבינו עשה את החי, את האושר הזה, את כל הכבוד הזה. את כל מה שיש לו זה לקח לנו, הכל זה שלנו. יעקב כביכול מרוקן את לבן. במצרים זה בדיוק מה שקורה. בתום תקופת העבדות, עם ישראל מרוקן את מצרים. עם ישראל מרוקן את מצרים. וישאלו, ככה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, דבר נא בו זמאה, וישאלו איש מאת רעהו, אישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, שיבקשו הלוואות, שישאילו להם. ואחרי זה, ויתן השם את חנם בעיני מצרים, וישאילום, וינצלו את מצרים. וינצלו את מצרים, חז"ל עשו אותה כמצולה שהם בדגים, רוקנו את זה. כמו בריכה של דגים, רוקנו את כל הדגים, לא נשאר כלום בפנים. רוקנו. יעקב, כשהוא
יוצא כשיוצא מבית לבן, הוא לא הולך רגיל. הוא בורח. ויגנוב יעקב את לב לבן הארמי, עד בלי יגיד לו כי בורח הוא, ויברחו בכל אשר לו. ויוגד ללבן ביום השלישי. ביום השלישי לבריחה של יעקב, סיפרו ללבן שיעקב ברח. וירדוף אחריו דרך שבעת ימים, וידבק אותו בהר הגלעד. כשעם ישראל היו במצרים, מה משה רבנו אומר לפרעה? אנחנו רוצים ללכת לסבוח להשם דרך שלושת ימים במדבר. אנחנו רוצים שלושה ימים, רק להקריב קורבנות. הוא לא הסכים, לא הסכים. 10 מכות עד שלקח לו להסכים. בסוף הוא הסכים. ופרעה שלח איתם מרגלים, אנשים, מפקחים מטעם השלטון. אמר להם, עברים 3 ימים, הם לא חוזרים, תבואו להודיע. עברו 3 ימים, לא חוזרים. הם רצו להודיע לפרעה, ואז פרעה רודף אחרי בני ישראל. מתי הם נפגשים? בשביעי של פסח. שביעי של פסח זה קריעת ים סוף. זה היה מפגש. זה ממש דרך 3 ימים, כמו אצל יעקב, והמפגש זה ביום השביעי. חוזר על עצמו. כשיעקב עוזב את בית לבן, רחל גונבת את התרפים, את העבודה הזרה של אבא שלה. המכת בכורות ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים. במכת בכורות, לא רק הבכורות מתו, כתוב שכל העבודה זרה במצרים כולה נהרסה. איבוד עבודה זרה, יעקב יוצא עם הכסף, בורח ומאבד את העבודה זרה. אותו דבר זה מה שיקרה גם במצרים, אחד לאחד. אחרי שלבן פוגש את יעקב, מדברים, דברים, ככה, בסוף מה? נפרדים. אבל הפרידה הזאת היא פרידה שלום ולא להתראות יותר. הם נשבעים, אם אני לא אעבור אליך את הגל הזה, ואם אתה לא תעבור אליי את הגל הזה. יש להם, עושים הצבע, גלעד, לבן קורא לזה יגר סעדותה, ועושים הסדר, אני לא עובר אליך, אתה לא עובר אליי, נפרדים. במצרים זה גם. ויום משה אל העם, אל תיראו, כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. שלום ולא להתראות. נגמר הסיפור של מצרים. ממש מקביל. יעקב אחרי, כשהוא גומר עם לבן, חוזר לארץ ישראל, גומר עם עשיו, לאן הוא הולך התחנה הראשונה שלו? יעקב נוסע לסוכות. עשיו נסע להר סעיר, ויעקב נסע סוכותה, ויבן לו בית. ולמקנהו עשה סוכות. על כן קרא שם המקום סוכות. עם ישראל כשיוצאים ממצרים, תחנה הראשונה, כשהם יוצאים מרמסס, ויסעו בני ישראל מרמסס, סוכותה, 600,000. הם נוסעים גם כן לסוכות. יעקב אבינו, תחנה ראשונה לסוכות. כשיוצאים ממצרים, מי יוצא ממצרים? הבנים של יעקב אבינו. זה עם ישראל. כשיעקב מגיע לסוכות, אז כתוב שהוא בונה לעצמו, ויבן לו בית. יעקב לעצמו בנה בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. לצון הוא בנה סוכות. על כן קרא למקום סוכות. מה, הוא קורא למקום על שם הבית שהוא עשה לכבשים? שיקרא למקום על שם הבית שהוא עשה לעצמו? יעקב אבינו, זה לא מדובר פה על כבשים. כן, זה כבשים היה. אבל התורה יש פה דיבורים אחרים, כן? יש כאן בטעם עליון, יש כאן משהו גבוה מאוד. תחנה ראשונה כשנגמר עם כל הצרות זה סוכות לצון. וזה מאוד חשוב, זה הסוכות של עם ישראל. תחנה ראשונה שעם ישראל יוצאים ממצרים זה ויסעו סוכותה. עוזרים את רמסס, תחנה ראשונה זה יהיה בסוכות. הטור כותב שהוא שמע מאח שלו, רבי יהודה, לטור, כן? היה לו אח. רבי יעקב זה בעל הטור, הבן של הראש, רבנו אשר. היה לו אח, קראו לו רבי יהודה. אז הוא אומר, שמעתי מאחי, רבי יהודה, שהמועדים זה כנגד אברהם, יצחק ויעקב. פסח, כן, לושי ועשי עוגות. כתוב שבלילה הם הגיעו לסדום. סדום הופל, בשם הלוט הופל להם מצות. למה מצות? חז"ל אומרים, זה היה ערב פסח. היה ערב פסח. אברהם אבינו זה פסח. יצחק אבינו. יצחק זה הקריבו במקומו איל, שופר. אנחנו תוקעים בראש השנה בשופר לעורר את הזכות של עקדת יצחק.
והפסוקי שופרות שאנחנו קוראים בראש השנה, איזה פסוקים אלה? זה פסוקים של מתן תורה. כל השופר חזק מאוד, איזה שופר זה היה? זה מהעיל של יצחק. חג השבועות זה יצחק. סוכות זה יעקב, ולמקנה הוא עשה סוכות. זאת אומרת, חג הסוכות זה על המקנה של יעקב, סוכות. מה, זה היה כבשים, מה זה קשור לעם ישראל בכלל? לא, קשור מאוד. קשור מאוד. זה לא סוכות לכבשים. אנחנו הכבשים. ואתן צוני צון מראיתי אדם אתם. כל מה שיעקב אבינו עובד, הוא עובד בנו. בנו, אנחנו, זה הסיפור. ומתוך הצון הזה הוא נותן לישב. זה פרשת הדורונות. לכן כשאנחנו בהגדה של פסח, כך אומר הגאון מווילנה, אנחנו בהגדה של פסח, אז יש ברייתא ארוכה, שהיא דורשת את הפסוק מווידוי בהבאת הביקורים. ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, וישם לגוי גדול, עצום ורב, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונזעק. מה עכשיו בהגדה של פסח, בליל הסדר, ארמי עובד אבי, לבן הארמי, למה מתחילים לספר עליו? אומר הגאון מווילנה, כי הסיפור שלו, זה בעצם הסיפור של יציאת מצרים, זה אחד לאחד. ארמי עובד אבי, וירד מצרים, משם יעקב אחר כך ירד למצרים. סיפור יציאת מצרים, כל הסיפור שם זה המקביל למה שיעקב בחייו חי אצל לבן. לכן בהגדה של פסח אנחנו מזכירים את ארמי עובד אבי וירד מצרים. לבן הארמי. אז יש לנו פה, הוא גומר עם לבן והוא מגיע עם צון, והצון הזה הוא נותן דורון לעשיו. מה זה הפרשה הזאת? המדרש מספר, עם הארץ אחד, היה עם הארץ אחד שאמר לרבי הושעיה. רבי הושעיה זה היה תלמיד של רבי יהודה הנשיא. תחילה תקופת המוראים. אז אמר עם הארץ הזה לרבי הושעיה, אם אומר לך דבר אחד טוב, תאמר אותו בציבור בשמי, זה ירד המרץ. פעם היה מרצים, גם היום יש. הוא בא לרבי ישעיהו, היה רב גדול, אומר, תשמע, יש לי משהו טוב להגיד לך. אבל אם זה, תגיד, זה בשמי, אתה מוכן? אז הוא אמר לו, מה? הוא אמר לו, קודם כל, בוא נשמע אם זה טוב בכלל, בוא תגיד מה יש לך להגיד, בוא נשמע. בוא נשמע מה יש לך להגיד. אמר לו, כל אותן הדורונות שנתן אבינו יעקב לעשיו, עתידין אומות העולם להחזירן למלך המשיח לעתיד לבוא. כל המתנות שיעקב נתן לעשיו, זה אמור לחזור. כשבא המשיח, זה אמור לחזור. מה איתה אימי? אמר לו, מאיפה אתה מביא את זה? מאיפה אתה יודע? אמר לו, פסוק. כתוב, מלכי תרשיש ואיים מנחה ישיבו. כך כתוב בתהילים. מלכי איים ותרשיש מנחה ישיבו. יביאו אין כתיב. כתוב שכשבא המשיח, אז הגויים יביאו לנו מתנות. אני צריך לדעת, ויביאו מנחה, יביאו מתנות. מנחה יביאו. מה זה ישיבו? להשיב זה להחזיר את מה שהם לקחו. אמר לו, מלכי תרשיש ואיים מנחה ישיבו. יביאו אין כתיב כאן, אלא ישיבו. יחזירו, אז כל הזה, ואת מה הם ישיבו? זה הדורונות שנתן יעקב. כל המתנות האלה, הכל יחזור. יחזור אלינו. אז הנה, עם הארץ אתן דרשה ארוכה, שיש המתנות האלה, זה לא היה מתנה עטוף בצלופן, זה לא זה. יש כאן משהו שהוא מאוד גדול, זה אמור לחזור אלינו. מה, כאן אנחנו מחלקים כמה כבשים האלה שיחזרו? מה יש לעשות עם זה? יש פה משהו הרבה יותר גדול מזה. משהו גדול גדול. אמר לו רבי ישעיה, חייך דבר טוב אמרת, ואומר אותו משמך. אמר לו, כל הכבוד, אמרת משהו טוב, אני אגיד את זה בשמך. באמת טוב. אז יש דרשה. אתם אומרים, אנחנו היום, 2000 שנה אחרי. אומר רבי ישעיה, אומר עם הארץ אחד. אמר ארץ אחד, אמר משהו טוב, דיבר לעניין. מלכי תרשיש ואיים מנחה ישיבו. ואנחנו נדבר על זה. אז כתוב שמלכי תרשיש, מי זה תרשיש? מלכי תרשיש ואיים מנחה ישיבו. מי זה תרשיש? אז אנחנו נדפדף בחומש, ואנחנו מוצאים, יש תרשיש. מי זה? בני יפת, גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל ומשך ותירס. ליפת היה כמה וכמה ילדים. טוב. אחד הילדים שלהם זה יוון. ובני יוון, ליוון, גם הבן הזה היה נכד של יפת. אסתר, בן של יפת קראו לו יוון. זה היה סבא רבא של היוונים הקדמוניים. וליוון הזה היה ילדים, גם הוא יש לו ילדים.
אלישע ותרשיש, קיטים ודודנים. תרשיש זה הנכד של יפת. אז מלכי תרשיש ואי מנחה ישיבו, הולך להגיע לנו משהו מיוון. מה לנו וליוונים? איפה היוונים? אבל ככה כתוב, ככה דוד המלך בתהילים מנבא לנו. מלכי תרשיש ואי מנחה ישיבו. יוון זה הייתה מלכות מאוד קצרה. הם לא שלטו הרבה זמן בעולם. אלכסנדר מוקדון מצליח לכבוש את כל העולם הידוע, אבל לא להרבה זמן. בגיל צעיר כבר התנגשו בחייו, רצחו אותו, ומיד כבר, ואז המלכות התפלגה לארבעה מלכויות, בן שלום מלך באחד מהם ועוד השאר. חנוכה, אנחנו מכירים לחנוכה, חנוכה זה ההתפצלות. אנטיוכוס אפיפנס, כן, זה כבר התפחת ההתפצלויות של מלכות יוון הגדולה, האימפריה, אבל האימפריה כאימפריה הייתה רק בחיי אלכסנדר מוקדון, והוא מת בגיל צעיר. היה לי שהוא מלך בגיל 18 ונרצח בגיל 30 ומשהו, משהו כזה, לא, לא יריך ימים, ממש, 30, אזור 30. ממש, קצר מאוד. אבל המלכות שבעצם לוקחת את יוון ועושה איתה משהו, זה מלכות הרביעית. יש לנו את בבל, יש לנו את פרס, יש לנו את יוון ויש לנו את רומא. מלכות אדום הרשעה. אדום, מה יש לעשיו? סבא בירך אותו, על חרבך תחיה. כוח הרס, יש לו ידיים חזקות, ואמר לו, על חרבך תחיה. הוא יודע להפעיל ידיים. אבל חוכמה אין לו. הוא לא קיבל את זה. אין לו חוכמה. יוון, כולם יודעים. יוון, המתנה שהם נתנו לעולם, זה מתנה שנקראת חוכמה. זה נקרא חוכמה יוונית בלשון חז"ל. החוכמה היוונית. ומי שיודע, כן, התרבות הרומית הקלאסית, בכל התחומים, בפילוסופיה, במדע, בהנדסה, בשלטון, כל דבר, הם פשוט הם לקחו את יוון והם בלעו אותם לתוך עצמם, וזה היום המלכות, כן, היום מה שמלכות אדום שולטת בעולם, כן, שזה מה שנקרא הנצרות, אבל בעצם כל המושכלות שיש להם, כל השקפות עולם, השורש שלהם, המקור שלהם, בכל תחום שלא נשים עליו את היד, זה בתרבות יוונית קלאסית. זה מה שיש היום בעולם. זה מה שיש היום בעולם. וזה רמוז בתורה, בפסוק תחילת החומש. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אומרים חז"ל, תוהו זה בבל, בוהו זה פרס. חושך זה יוון, שהחשיכו את עיניהם של ישראל. יוון זה השכלה, השכלה היום זה נקרא אור. אצל חז"ל ההשכלה הזאת זה נקרא חושך. תהום, זו מלכות הרביעית, זה אדום, שהיא ארוכה כמו התהום, לא רואים את הסוף שלה. כל המלכויות האחרות היו יותר קצרות, יותר ארוכות, 70, 80, 100, אבל היה להם פרק זמן קצוב. אדום, אין להם קצבה, זה לא נגמר, לא נגמר, לא נגמר, כבר 2,000 שנה ולא רואים את הסוף. אבל כתוב שהחושך הוא על פני התהום. תוהו ובוהו, וחושך על פני התהום. החושך של יוון, הוא יושב על התהום של רומי. בעצם היום כשאני רואה רומאי, כשאני רואה תרבות אדום מולי, אני בעצם רואה מסכה של יוון. הפנים שהם מראים לעולם זה נאורות, זה קדמה, זה השכלה. אבל אם אתה מוריד את המסכה, בפנים יש כוח הרס עצום. ומדי פעם הם מפעילים את הכוח הרס הזה, והם מראים לכל העולם איזה כוח יש להם. זה היה מלחמות העולמיות שהיה בזמן, בהיסטוריה הקרובה, במאה הקודמת, שתי המלחמות העולם שהיו. אבל לאורך כל ההיסטוריה, תרבות אדום זה תרבות חזקה מאוד שיודעת לשפוך הרבה דם. כי בפנים בעצם זה על חרבך תחיה. המסכה מבחוץ זה הומניות, נאורות, קדמה, כל הדברים היפים האלה שמדברים עליהם, בלי סוף. אבל זה לא הם בעצם, זה חושך על פני התאום, על הפנים של התאום, זה מה שיושב. טוב. בנבואה של בלעם הרשע, אז הוא כותב, וצים מיד קיטים. קיטים, מי זה קיטים? ובני יוון, אלישע ותרשיש, קיטים ודודנים. הבנים של יוון זה תרשיש וקיטים, זה כל הילדים שלו. וכתוב שצים מיד קיטים. אומר הרמב"ן, זה רמב"ן שבחומשים שלנו, כן, כבר לפני 800 שנה, הצנזור הנוצרי הוציא את זה מה... לא נתן שידפיסו את זה.
היום ברמב"נים החדשים, אז מוצאים את כתבי יד הישנים, אז מדפיסים את זה. אבל הצנזורה הנוצרית לא נתנה למשך מאות שנים להוציא את זה. אומר הרמב"ן, מי זה צים? צים מיד קיטים. צים אומר זה הרומאים. תרבות אדום היא לוקחת מיד קיטים, היא לוקחת מהקיטים. זאת אומרת שכשאנחנו מתעסקים בעצם עם תרבות אדום, הפנים של תרבות אדום, שאיתה אנחנו מתעסקים, זה בעצם יוון. יוון שלטה בעולם זמן קצר מאוד, אבל ההשפעה שלה היא עד היום, עד היום זה יושב, עד היום. וצים מיד קיטים. צים זה מערכות אדום, אדום, שהיא לוקחת מקיטים ודודנים, היא לוקחת מבני יוון, היא לקחה מהם את הכל. אז אנחנו היום מתמודדים עם זה, ולכן חנוכה זה חג שהוא עד היום, כן? חנוכה זה ניצחון על יוון. אנחנו פה בחודש של חנוכה. הכל קשור להכל. במה עוז צור ישועתי, אנחנו, המשפט הראשון, מה עוז צור ישועתי לך נאה, נשבח, תיקון בית תפילתי, ושם תודה נזבח. לעת תכין מטבח, מצער המנבח. מתי אנחנו נקריב קורבנות לעתיד לבוא? לעת תכין מטבח, כשהשם יעשה טבח. לעת תכין מטבח. מצער, צער זה אלה שעושים לנו צרות, המנבח. הצער הוא נובח. מנבח זה נובח. מי נובח בעולם החי? כלב. באמת וחזל, כמה מקומות, אז המלאק נקרא כלב. כן, מי שירצה בדף יכול לראות מקורות על זה. וישלח ביעקב מלאכים אל עשיו אחי, וארצה שעיר שדה דור, אומר המדרש. רבונה פתח, מחזיק באוזני כלב עובר, מתעבר על ריב, לא, לא. זה מדרש פליאה, צריך אותו ללמוד בעצמו, אבל רק בשביל ה... שמואל בר נחמן אמר, משל לארכיליסטים שהיה ישן בפרשת דרכים. היה איזה ליסטים אחד. ארכיליסטים, הכוונה... ליסטים מדופלם, משהו... ליסטים על. היה ישן בפרשת דרכים, הוא מנסתם את הבריאות, זה העבודה שלו, מדי פעם הוא צריך לנוח. אז הוא ישן שם. ועבר שם אדם אחד וראה את הארכיליסטים הזה ישן. עכשיו, הוא לא ידע שהוא הליסטים. אז הוא העיר אותו. הוא אומר לו, תיזהר, אתה יושן פה, יש פה, אומרים שיש פה איזה רוצח אחד שמסתובב פה, זה לא המקום לישון, תקום. אז הוא כאן, תפס אותו, הרביץ לו מכות, ולקח לו את כל מה שיש לו. אומר לו, למה אתה עושה לי זה? אני דאגתי לך. הוא אומר לו, אני ישנתי. אני ישנתי, הליסטים היה ישן, אתה הערת אותי. אתה הבאת את זה על עצמך, אמרת שמה אני עושה לך. אתה הערת אותי. ככה חזל אומרים. משל לארכיליסטים שהיה ישן בפרשת דרכים, עבר אחד והעיר אותו, אמר לו, קום, שליסטים מצוי כאן, תתעורר, יש פה איזה ליסטים פה. קם והחל להקותו, אמר לו, התעורר הליסטים. אמר לו, ישן הייתי ועוררתני. הליסטים ישן, אתה הערת אותו. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, עשיו לדרכו היה מהלך, ואתה משלח אצלו ואומר לו, כה אמר עבדך יעקב. ואיך זה נקרא? מושך באוזני כלב עובר. יש כלב, גם פה בחוץ היה כלב. מגיע אחד, מושך לו באוזן. מה הכלב יעשה? ינשוך אותו. מה אתה מושך לו באוזן? הכלב כלב, למה אתה מושך לו באוזן? עשיו לדרכו היה מהלך, למה? מתעבר על ריב לא, לא. אתה עכשיו... למה אתה נקלע לתוך הסיפור הזה עם עשיו? ליעקב יש כמה מחשבה למה הוא עושה את זה. המלאק נקרא כלב. ויבוא המלאק. חז"ל אומרים, משל למה הדבר דומה? לאדם שהיה מהלך עם הילד שלו על הכתפיים. והילד על הכתפיים, הוא אומר, אבא, אני רוצה את זה. אז אבא שלו מתכופף, מביא לו את זה. אבא, אני רוצה את זה, מביא לו את זה. ככה, כל פעם, ארבעים, שלוש, ארבע, חמש. אחרי ארבע, חמש פעמים, עבר איזה בן אדם אחד ליד, אז הילד אומר לבן אדם הזה, סליחה, אולי אתה ראית את אבא שלי? אז אבא שלו אומר, סליחה? אתה קורא שני, אבא, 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 ואני, אתה שואף, אבא? אמר לה, הוריד אותו מהכתפיים, שם אותו על הרצפה, אמר לו, צריך לחפש את אבא. מיד הגיע הכלב ונשך את הילד. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא במדבר, עם ישראל רוצים, נותן להם מן, סלב, באר, ענני כבוד, מה לא נותן להם? ואז הם שואלים, איפה, יש אלוקים? אין אלוקים? מיד ויבוא המלאק. מיד, אתם, יש לכם את הכל ואתם שואלים, יש אלוקים? מיד בא כלב ונושך. עשיו זה נקרא כלב. לעת תכין מטבח מצער המנבח. אבל הכלב הזה לא נראה כלב. זה נראה יוון.
אנחנו בעצם מתמודדים בעצם עם יוון כל הזמן. וזה הפרשה של הדורונות. בקהלת כתוב, חוכמת אדם תאיר פניו. חוכמת אדם תאיר פניו. חוכמה זה סוגיה שייכת לצורת אדם. אין חוכמה בחיות. כל חיה יש לה את האינסטינקטים שלה. היא לא עושה חשבונות, יש לה, זה מובנה בה. בהימה, אומר המהר"ל, זה נקרא בהימה כי זה אותיות במה. כל מה שהיא צריכה, מה שהיא צריכה לעשות נמצא בה. אף אחד לא מלמד בהימה איך לגדל ילדים, איך לחיות, איך לאכול, יודעת הכל לבד. כל המה נמצא בה, בהימה. זה חיות. אין להם חוכמה, אין להם שיקול הדעת. אמרתי לכם פעם שהכוזרי אומר שהם לוקחים חמור, ושמים לו משתי הצדים של הראש שלו, שתי ערימות חציר, באותו מרחק, באותו צורה, באותו צבע, באותו מראה, אותו ריח, אותו דבר בדיוק, בשתי צדדים של הראש שלו באותו מרחק. והוא עומד בדיוק באמצע, עכשיו הוא צריך לבחור, הולכת לאכול מזה או לאכול מזה. ימות החמור ולא יאכל לו משניהם. ימות ברעב. למה? כי אצל חיה אין לה תבונה. לחיה יש אינסטינקט. האינסטינקט תמיד אומר ללכת ליותר קל, ליותר קרוב, ליותר טעים, ליותר זמין. ברגע שאתה מייצר לה פרדוקס כזה, שהוא מאוד קשה לייצר אותו, אם תצליח לייצר כזה דבר, שזה שתי דברים שבאותו צורה בדיוק, באותו צורה, אותו דבר, אבל זה או לפה או לפה, היא לא יודעת מה להחליט. זה אותו דבר. לזה, לא בטח לזה, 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 הוא לא יודע מה לעשות. אדם שיש לו שכל מבין, מה, אז מה, תמות? אז תיקח את זה, או את זה, לא משנה, תבחר, אין דנדינו, או זה, או זה. לחמור אין שכל. הוא עובד עם אינסטינקט. חוכמת אדם תאיר פניו, לאדם יש חוכמה. לאדם יש חוכמה. אומר המדרש, אם יאמר לך אדם, יש חוכמה בגויים. מישהו יבוא ויגיד לכם, אתם יודעים, הגויים, יש להם חוכמה. להאמין או לא להאמין? אומר המדרש, תאמין. אם יאמר לך אדם, יש חוכמה בגויים, תאמין. זה שכתוב, והעבדתי חכמים מאדום ותבונה מהר עשיו. לעתיד לבוא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אביא את החוכמה מאדום ואת התבונה מהר עשיו. אבל היום, עד שזה יקרה, יש להם. לכן אומרים לך, יש חוכמה שם. תאמין. תאמין. יאמר לך אדם, יש תורה בגויים. תורה. זה אל תאמין. זה לא להאמין. דכתיב מלכה, מלכה ושריה בגויים, אין תורה. זה כתוב במגילת איכה. אנחנו בגלות, בגויים אין תורה. תורה לא שייך אליהם. חוכמה כן. תורה, תורה לא. חוכמה, מאיפה מגיעה החוכמה? אומר הרמב״ם, מיסודי הדת לדעת, לידע, שהקל, שהקדוש ברוך הוא, מנבא את בני אדם. אחד מהיסודות של האמונה שלנו, שאדם צריך לדעת, יש מושג שנקרא נבואה. היום אין לנו נביאים. אבל היה, היה בעם ישראל נביאים. ואין הנבואה חלה אלא על חכם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו. אדם צריך להיות חכם, גדול, גיבור במידותיו, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, ולא יהיה יצרו מתגבר, מתגבר עליו בדבר בעולם. שום דבר, בחיים יצר העולם מתגבר עליו, תמיד הוא עומד. והוא בעל דעה רחבה, נכונה עד מאוד. אם יש לו את כל הפרמטרים האלה, הוא, עליו הנבואה יכולה לשרות. אז היום כשאנחנו נביאים, כן אנו כאלה אנשים. אבל זה הרצפט, מי שרוצה, אפשר לעבוד על זה. זאת אומרת, הדבר הראשון, הבסיס לנבואה, נבואה זה הכוונה לדבר עם בורא עולם. לשמוע את הדברים שלו, זה חוכמה. אמר אבדימי, אמר רבי אבדימי דמין חיפה. היה רבי אבדימי, הוא היה גר בחיפה. מיום שחרב את המקדש, נתלה נבואה מן הנביאים, וניתנה לחכמים. משחרב את המקדש, אז הנבואה כבר אין נביאים. ניתנה, יש את זה אצל החכמים. אז אומרת הגמרא, מה הכוונה? אף על פי שאין לנו נביאים היום, אבל חכמים יש. וחכם עדיף מנביא. חוכמה. חוכמה זה דבר גבוה מאוד. אפשר דרך החוכמה להתחבר לבורא עולם, לדעת כמו נביא. נביא יודע מה הבורא רוצה. אין נבואה היום. אבל אם יש אדם שהוא גדול בתורה, אפשר דרך התורה שלו, דרך החוכמה שלו, הוא יכול לדעת מה בורא עולם רוצה שנעשה. כמו נבואה, מקביל לנבואה. פחד לחשוב על זה. זה החוכמה שיש בעם ישראל. אומר הרמב״ם, יש גם חוכמה בצד השני. הרמב״ם בהלכות קידוש החודש,
קידוש החודש זה בעצם יושב על מידע של מדע האסטרונומיה. כן, לדעת את מבנה הכוכבים, סדר המהלכים שלהם, לדעת לחשב את הזמנים, כמה זמן זה שנה, כמה זמן זה חודש, חלקי הרגעים, השניות, הדקות, וזה חשבונות. ממש מדע מדויק, מה המהלך של כל אחד. כותב הרמב״ם, כל אלו החשבונות, ומפני מה מוסיפים עניין זה, ומפני מה גורעין, ואיך נודע כל דבר ודבר מאלו הדברים. והראיה על כל דבר ודבר, היא חוכמת התקופות והגימטראות שחיברו בחכמי יוון ספרים הרבה. אומר הרמב״ם, הידע שלנו באסטרונומיה הוא מספרים של חכמי יוון. והם הנמצאים עכשיו ביד החכמים. מה שיש לנו את החוכמה הזאת של ידע של אסטרונומיה, של לדעת לחשב חודשים, זה ידע שקיבלנו אותו מהספרים של יוון. אבל הספרים שחיברו חכמי ישראל שהיו בימי הנביאים, מבני ישכר, יודעי בינה לעיתים, בני ישכר יודעי בינה לעיתים, לחשב את הזמנים. הידע הקדמוני שהיה בנבואה, בחוכמה בנבואה, שהיה לעם ישראל, לא הגיעו אלינו. אומר הרמב״ם, אנחנו בגלות. והרבה מהרבה מהחוכמה שהיה לעם ישראל עבד. מלכה ושריה בגויים אין תורה, הרבה דברים איבדנו. אז היום כשרוצים לקדש את החודש, אנחנו משתמשים בספרים היוונים. כי הספרים של בני שכר, שהם היו יודעי בינה לעיתים, לא איתנו, לא הגיעו אלינו. ואז הרמב״ם מתנצל. ומאחר שכל אלו הדברים בראיות ברורות הם שאין בהם דופי, ואי אפשר לאדם לערער אחריהם. מראיות שאת הזמנים, כן, הם אומרים שככה וככה זה הזמן, אפשר לבדוק, כל דבר זה מדיד, אפשר לבדוק אם הם צודקים או לא צודקים. אז אין חוששים למחבר. דבר, כן, אם יבוא איזה רשע, יגיד לכם ששתיים ועוד שתיים זה ארבע. אסור להאמין לו, הוא רשע. מה קשור? תבדוק. אם שתיים ועוד שתיים זה ארבע, אפשר להאמין לו. אמר דבר נכון, זה שהוא רשע, זה נכון. אומר הרמב״ם, היות שזה דברים שהם מדידים, אז לא חוששים למחבר בין שחיברו אותו הנביאים, בין שחיברו אותם גויים, שכל דבר שנתגלה טעמו ונודעה אמיתתו בראיות שאין בהם דופי, אין סומכים על האיש שאמרו, אלא על הראיה. אני לא סומך עכשיו על היוונים, היוונים אפשר לסמוך עליהם בכלום מהרמב״ם. אבל הם אמרו דברים שאפשר למדוד אותם, ואנחנו מודדים ורואים שהם אמרו אמת, אז אפשר לסמוך על הספר שהם כתבו. הרמב״ם מתנצל איך אנחנו משתמשים בספרים האלה. איך אנחנו משתמשים במדע האסטרונומיה שמגיע מהיוונים. כי המדע, החוכמה, שהיה עם משה רבינו, אומר הרמב״ם, עבד לנו. עבד. אז נאלצים להשתמש אצלהם. חוכמה זה דברים שמקבלים אותם. כן, כתוב אצל בצלאל בן אורי בן חור, אז הוא אומר למשה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, והמלא אותו רוח אלוקים בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. אז אומר רש"י, מה זה בחוכמה? מה שאדם שומע דברים מאחרים ולמד, מה שהוא מקבל בתבונה, זה כבר אחרי שהוא שומע דברים, אז הוא מתחיל לבדוק אותם, למד דבר מתוך דבר. אמרו לי שזה ככה, אז אני אבדוק, אז סימן שזה משהו אחר כבר, זה כבר דברים שמתוך עצמו, בינה, דבר מתוך דבר. דעה זה כבר רוח הקודש, ככה רש"י בחומש מביא. חוכמה זה מה שמקבלים. איך הגיעה חוכמה ליוון? מילא, החוכמה של בני שכר יודעי בינה לעיתים, זה איש מפי שעד משה רבינו. זה אנחנו מבינים טוב מאוד, חוכמה. אבל מאיפה הגיע חוכמה ל... מאיפה הגיע חוכמה ליוון? איך זה יכול להיות? הרי החוכמה זה מה שמקבלים, והחוכמה מאין תימצא, ככה כתוב באיוב. מאין זה מהבורא עולם. מהעין, מהאין סוף. משם מקבלים. כל מה שכן, הם לא מחוברים לשם. איך זה יכול להיות שיש ביוון חוכמה? מאיפה זה בא? זה המתנות שיעקב אבינו נותן לעשיו. יעקב אבינו נותן מתוך עם ישראל, הוא נותן מתנות. לעשיו יש רק ברכה אחת, על חרבך תחיה. אין לו עוד משהו חוץ מזה. החרב הזאת של עשיו היא לא מושכת. כן, אנחנו יהודים, רחמנים בני רחמנים, אנחנו לא אוהבים לשפוך דם. קשה לנו. גם לאויבים שלנו זה קשה לנו לעשות את זה. עשיו, הוא בוכה לאבא שלו. אומר לו, יעקב, לקח את ברכתך, גם ברוך יהיה, אין מה לעשות. הוא אומר לו, אין לי ברכות לתת לך יותר. אז כתוב שעשיו בכה. ויאמר עשיו אל אביו, הברכה אחת לך אבי, ברכני גם אני, תן לי גם לי איזה ברכה. וישא עשיו קולו ואהב. עשיו בוכה, בוכה. ואז אבא יצחק מברך אותו, אומר לו, על חרבך תחיה. אתה תחיה על חרבך. ואז הוא מוסיף לו. והיה כאשר תריד,
ופרקת הוא לא מעל צוואריך. ואת אחיך תעבוד. אתה תעבוד אצל אח שלך, אצל יעקב. זה דיברנו פרשיות קודמות. והיה כאשר תריד, ופרקת הוא לא מעל צוואריך. מי תריד? אומר רש"י, מה זה תריד? תריד זה תצטער. תצטער. אם אתה תצטער, אתה יכול לפרוק את העול של יעקב מעל צוואריך, ולהשתלט על יעקב. מה יכול לגרום לעשיו להצטער? כשיעקב מקבל את הברכות, אז זה ברור גם למה. הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, זה אדם מושלם. מגיע לו הברכות, עשיו לא מגיע לו. עשיו לא יכול להתווכח עם אבא יצחק על זה שיעקב ראוי יותר. פה לא מגיע מקום של צער. אבל כשיעקב מתחיל להתנהג כמו עשיו, אז אומר עשיו, למה לקחו לי את הברכות? כי אני עשיו והוא יעקב. אבל אם היעקב מתנהג כמו עשיו, אז אני כבר הבכור, אז מגיע לי, לא מגיע לו. והיה כאשר תריד, אם מתעורר אצלך הצער, צער מתעורר כשאתה מרגיש שנשלו אותך. ליעקב מגיע, לא נשלו את עשיו. אתן לו תלונות. אבל ברגע שיעקב כבר לא יעקב, יעקב כבר לא יעקב. אז עשיו מיד מתחיל להתמרמר, רגע, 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 רגע. למה לקחו לי ונתנו לו? כי הוא יעקב, אבל הוא כבר לא יעקב. תראו איך שהוא נראה, נראה עשיו יותר מעשיו הוא נראה. אם הוא עשיו ואני עשיו, אז אני עשיו בכורך. אני הבכור, לי זה מגיע. ואז מתעורר הצער של עשיו. כשהצער הזה מתעורר, זה צער צודק. והיה כאשר תריד, הוא פרקת הוא לא מעל צוואריך. אתה יכול להשתלט עליו. עשיו רוצה לרצוח את יעקב. על זה שהוא לקח לו את הברכות, הוא רודף אחריו. עכשיו יעקב חוזר אחרי 22 שנה, הוא 400 איש הולך לרצוח את יעקב. יעקב יודע שהוא צריך לתת לעשיו משהו. לרצות אותו, לתת לו משהו. מה ייתן לו כבשים? הוא איבד את הברכות, הוא איבד את כל העולם, מה ייתן לו? כמה כבשים זה מה שייתן לו? צריך לתת לו משהו יותר מזה. יעקב אומר לעשיו, אתה רוצה הרי את הברכות שאני קיבלתי, זה בעצם מה שאתה רוצה. המלאך שלך אתמול בלילה הרי נאבק איתי, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אני יודע מה אתה רוצה, אתה רוצה את הברכות. לקבל את הברכות יש לך צ'אנס אחד. זה, והיה כאשר תריד, אם אתה תצטער, הוא פרקת או לא מעל צוואריך. אם אני לא יהיה יעקב, אתה תוכל לקבל את הברכות. אתה צריך אבל לגרום שאני לא יהיה יעקב. וככל שאני יהיה פחות יעקב, אתה תחזור להיות עשיו בכורך. ואתה יכול להשתלט עליי. זה המתנות שהוא נותן לו. הוא נותן לו את החוכמה. וזה דבר שהוא... מישהו לא אדם, לא שייך חוכמה. ואתן צוני, צון מריתי, אדם אתם. אנחנו הצון. רק לצון... אנחנו נקראים אדם. אתם קוראים אדם. אין עובדי כוכבים קוראים אדם. ואתן צוני, צון מריתי, אדם אתם. יעקב לוקח מהצון הזה ונותן לעשיו. את הצורת אדם הזו נותן לעשיו. ויש מצב שעשיו לאורך כל ההיסטוריה, הוא על חרבך תחיה. הוא הולך עם צורה של בן אדם. הוא משכיל. וזה מאוד מושך אותנו. עשיו בונה מערכות שלמות של חוכמה בעולם. אידיאלים, יפים, נאצלים. עוברים מסך. משהו, תענוג להקשיב לזה, לשמוע. וזה נראה. והמערכות האלה, הרי חוכמה היא יוצאת מבורא עולם, החוכמה מאין תימצא. לעשיו יש כוח לייצר חוכמה שהמסקנה שלה בסוף זה שאין בורא לעולם. חוכמה יוצאת מהבורא. ופה מגיע אלטרנטיבה שמייצרת חוכמה מנותקת, שהמסקנה שלה זה חוכמה של כפירה בבורא עולם. אנחנו באים ואומרים, יש חוכמה. חוכמה זה חוכמת התורה. זה חוכמה שכל כולה איתה מגיעים לנבואה, לדבר עם בורא עולם. השלב להגיע לנבואה, לדבר עם הבורא, לדבר איתו, לראות. כה אמר השם. אין יותר קרוב מזה לבורא עולם מאשר נביא, שהוא מתנבא. זאת אומרת, הרמב״ם, תנאי ראשון להגיע לנבואה זה חוכמה. זה חוכמה. ופתאום בעולם קמה לה צורת אדם שהוא לא בן אדם בכלל. זה לך בך תחיה, זה חיה. והחיה הזאת מייצרת סביבה הילה גדולה מאוד וחוכמה, תסתכלו. כן, אנחנו פה נמצאים בישיבה, מי שעובר כאן בחוץ לא מתרשם מי יודע כמה. תבואו ליד אוניברסיטת בר אילן, תראו איזה יופי. מאוד מרשים. תעיזו להגיד לי איזה פרופסור, תקראו לו בתור דוקטור.
מומלץ. לא מומלץ. יש חוכמה, יש חוכמה. עכשיו תראו איך שחזל מדויקים. אם יאמר לך האדם, יש חוכמה בגויים. מה כתוב? תאמין. תאמין, מה שייך להאמין? שתראה אוניברסיטה, יש רופאים, יש פסיכולוגים, יש מתמטיקאים, יש פיזיקאים, יש אתה זה תאמין, מה שייך לאמונה? בלי אמונה אפשר להבין את זה. מה שייך חוכמה שם? איך יכול להיות חוכמה שם? זה לא יכול להיות. חוכמה בתארתה זה צריך אמור, עם זה אתה אמור להגיע לבורא עולם. פה מגיעה חוכמה שכל תכליתה להגיע לבסוף למסקנה שאין בורא לעולם. זה לא יכול להיות שיש חוכמה בכזה מקום. אם יאמר לך האדם, יש חוכמה בגויים. אתה רואה את זה, אבל אתה אומר, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. אני לא מאמין. תאמין, תאמין. זה אמונה. אומרים חז"ל, זה תאמין שזה יכול להיות. זה בעצם לא יכול להיות. אבל אומרים חז"ל, תאמין, בינתיים יש להם. לעתיד לבוא, ועבדתי חכמים מאדום ותבונה מארץ אב. זה בסוף זה יאבד להם. אבל היום יש חוכמה בגויים, תאמין. זה רק, בלי כוח של אמונה, היינו צריכים להכחיש את זה. לא יכול להיות. לא יכול להיות. חכמים באדום, זה יכול להיות. חוכמה זה שלב לפני נבואה. אם חוכמה מגיעים לבורא עולם. יכול להיות חוכמה שמגיעים איתה שאין בורא לעולם. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. לא הגיוני. לא הגיוני. אומרו חז"ל, תאמין. הם קיבלו את זה. זמני. זמני. זה הדבר שעשיו, יעקב נותן לעשיו. הוא נותן לו את צורת אדם. אדם, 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 היתרון של אדם על בהמה זה בחוכמה. החוכמה הזאת שיש לעשיו, זה מתנות, זה מהצון, ואתן צוני, צון מריתי, אדם אתם. על זה יעקב בבד. 14 שנה ושתי בנותיך ושש שנים בצונך. ומהצון הזה הוא נותן לעשיו. את זה הוא נותן לעשיו. ועל זה אמר אותו עם הארץ לרבו ישעיה, כל אותן הדורונות, כל אותן הדורונות. יש משהו שיש לו חוכמה, זה שייך לנו, לא אליהם. זה אבידה, זה הגיע לעשיו. זה עתיד לחזור. מלכי תרשיש ואי מנחה ישיבו. זה יחזור אלינו, זה יחזור. כשעבר משיח זה יחזור. כי זה רק בינתיים אצלהם. מה זה עושה אצלם? זה לא יכול להיות. תאמין, תאמין. יש לך אמונה, אתה מאמין בורא עולם? תאמין, זה יש. זהו, יש פסוק. זה לא יכול להיות, אתה צודק, זה לא הגיוני. אבל כשבורא עולם רוצה, אז יש. ויש מערכות שלמות בעולם, וזה מאוד מושך אותנו. אנחנו מגיעים שאנחנו לומדים את זה, אבל יש לנו לומדים דברים אחרים, דברים פרקטיים ודברים שזה. זה מי שלומד מה שאנחנו לומדים עכשיו, זה אומרים לו, שמע, אתה לא בעולם, אתה לא בחיים, אתה לא בזה, אתה מבזבז את הזמן, לך תלמד, יש בחיים, יש הרבה דברים מה לעשות. עשיו הוא מייצר, עכשיו עשיו, תראו, זה תרבות, זה לא איש. זה תרבות עולמית ששולטת. יש הרבה יהודים שהם יותר עשיו מעשיו. ואז מתקיים בנו ממש. והיה כאשר תריד, יצחק אמר ברכה לעשיו. והיה כאשר תריד, כשעשיו מצליח להפוך אותנו לעשיו, אז מתעורר אצלו הכעס, רגע, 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 ימי עשיו אני עשיו, אז אני כבר הבכור. אני הבכור. יעקב קודם לעשיו, אבל זה לא יעקב, זה יעקב זה. זה עשיו. אז הוא מגיע והוא תובע. ואנחנו נראים כמו שאנחנו נראים. זו התמונה. המעשה אבות סימן לבנים כתוב כאן. עשיו היה חייב לקבל משהו, והוא קיבל. וזה הניסיון הקשה שלנו. זה קצוב בזמן. יעקב אומר, אומר לי, עשיו אומר לו, בוא איתי להר סעיר, בוא נחבק אותך, נאהב אותך, נהיה ביחד, נעשה על האש. אומר לו, אדוני יודע, הילדים רכים, והצון והבקר עלות עליי, ודפקו ממחד, המתו כל הצון, אני לא יכול, יש לי ילדים, זה לא שייך. אומר לו, אתה, תלך. אני התנהלה לי איתי, הוא אומר לו. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני התנהלה לי איתי לרגל המלאכה, לרגל הילדים. לאט לאט. עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אני אגיע, אני אגיע בסוף. בסוף אני אגיע. תהיו יגיע? בסוף ההיסטוריה. ועלו מושיעים בארץ, ציון ישפוט את הרי סבא הייתה על השעה המלוכה. זה יגיע. אבל אז תהיה לשעה המלוכה. עד אז, הכלי שאיתו מגיעים לנבואה, איתו מגיעים לראיית בורא, החוכמה,
בעולם יש כביכול חוכמה אלטרנטיבית שנותנת לנו, עזב את זה, יש משהו יותר, שהמסקנות שלו הן נוראיות, שאין בורא. זה התמודדות קשה. זה מושך, זה וואו. אם יבוא עכשיו, פתאום פה ייכנס מישהו, נגיד, מי זה? וואה, אתה לא יודע, זה זכה פרס נובל פיזיקה. אנחנו מתלהבים מזה. חוכמה בגויים תאמין. לא צריך לדעת. זה משהו פה לא נורמלי. זה לא יכול להיות. אנחנו צריכים אמונה, אמונה בפסוקים שזה יכול להיות. כי זה מי שמתחבר לדבר הזה, אז הוא מתנתק ממה שצריך באמת. צריך לדעת את זה. החוכמה האמיתית נמצאת פה, פה, פה. רק זה יכול להסביר לנו את כל מה שאנחנו צריכים לדעת. רק זה. כל מה שיש להם שם. והעולם, אנחנו רואים את העולם. העולם היום, הוא לא צריך אויבים מבחוץ, הוא מתפרק מתוך עצמו. הציביליזציות מתפרקות מתוך עצמם, הן לא צריכות אויבים מבחוץ. פשוט הן מתקרסמות מבפנים. מי שיודע מה שקורה בארצות הברית, באירופה, מבחינה תרבותית פנימית. האבסורדים שמייצרים, זה דברים שאי אפשר להאמין שזה קורה. מי שיודע, כל התרבויות העולמיות שהיו בעבר, בסוף הגיע האויב שכבש אותם, אבל האויב לא יכל לכבוש אותם כי הם היו אימפריות. הוא כבש אותם רק כי הם קודם כל היה תהליך ארוך של ריקבון פנימי. הם נרכבו מבפנים. הם היו נראות מרשימות, אבל הם בפנים הכל היה חול כבר. ואז יכל אויב לכבוש אימפריה. זה מרכב לכל האימפריות העתיקות. וזה מה שקורה גם לעולם היום. זה נרכב מבפנים. מטרוניתא שאלה את רבי יוסי בן חלפתא. שאלה אותו, מה זה הפסוק הזה? יהי וחוכמתה לחכימין. כתוב שהקדוש ברוך הוא נותן חוכמה לחכמים. אז אמרה אותה אישה, אמרה לרבי יוסי בן חלפתא, אמרה לו, הצר כתוב, יהי וחוכמתה לטיפשים. חוכמים יש להם כבר חוכמה, לא צריכים חוכמה. חוכמה צריכים לתת לה בטיפשים. לטיפשים צריך לומר. אמר לה ביתי, אם יבואו שני בני אדם, אחד עני ואחד עשיר, ורוצים ללוות, שני אנשים יבואו, אחד עני, דלפון, אין לו לחבר גרוש ללירה. הוא אומר, תביא לי מיליון שקל, צריך הלוואה דחוף. תשאיר, מגיע אדם עשיר, אומר, יש איזו עסקה דחופה, אני חייב מזומן, תתמי לי קו אשראי, מיליון שקל. לאיזה מהם את רוצה להלוות, לעני או לעשיר? אמרה לו, לעשיר. אמר לה, למה? למה לעשיר? העשיר, עשיר, תני לעני, מסכן, הוא צריך את הכסף. אמרה לו, אם מאבד העשיר, יכול לפרוע לי. כי אם אני אתן לעשיר מיליון שקל וילך לו העסקה, לא הלך טוב, הוא עשיר, יכול, יש לו מאיפה להחזיר. אבל אם מאבד העני, מה אני נפרע לי? אני מאמינה לו שהוא באמת, הוא לא רוצה לגנוב קצת עסקה, אבל אולי הוא יקשל. אין לו מאיפה להחזיר. אמר לה, ישמעו אוזנך מה שפיך מדבר. אם נותן הקדוש ברוך הוא חוכמה לטיפשים, והיו יושבים והוגים בבתי כיסאות ובתי מרחצאות, למי הוא ייתן חוכמה לטיפשים? מה הם יעשו עם זה? הם יהרסו את העולם עם החוכמה הזאת. זה מה שקורה היום. אלא נתן לחכמים שיהיו הוגים בה בבתי כנסיות ובתי מדרשות. אם אנחנו רואים היום חוכמה אדירה שנמצאת אצל הגויים, איך זה יכול להיות? הרי מנותקים, חוכמה זה חיבור, זה לא ניתוק. עם חוכמה אמיתית, כן, אדם שיש לו תבונה, אברהם אבינו, כשהוא מסתכל על עולם הטבע, המסקנה שהוא הגיע שיש בורא לעולם. היום שהידיעות המדעיות הן פנטסטיות, איך לא מגיעים למסקנה שיש בורא לעולם? ההפך, הם אומרים, לא, אין בורא. איך זה יכול להיות? משהו פה לא הגיוני. כי באמת יאיב חוכמתה לחכימין, לא לטיפשים. יעקב עשה פה משהו. זה המתנה שעשיו קיבל להירגע. אמר לו, אבא, נתן לי את הברכות, אני אתן לך את הכלי איך להחזיר את הברכות אליך, תירגע. זה מה שעשה יעקב עם עשיו. לחוכמה צריך לדעת. חוכמה יש רק מקום אחד. כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. זה חוכמה. חוכמה זה חיבור לבורא עולם. אם אתם רואים חוכמה שהיא לא מגיעה לבורא עולם, בספר משלי, כמה פעמים, כן? שלמה המלך מדבר על אישה זרה, על אישה נוכריה. זה משל. כל מיני פסוקים. להצילך מאישה זרה, מנוכריה, אמריה החליקה. שהיא מדברת אליך בדברי חלקות. או פסוק אחר, לשמורך מאישה זרה, מנוכריה. ולמה תשגה בני בזרה ותחבק חק נוכריה? כי נופת תיטוף נסיפתי זרה וחלק משמן חיקה.
ואחריתה מרק על הענה, חדק כחרב פיות. רגליה יורדות מוות, שאול צעדיה יתמוכו. שלמה המלך מזהיר מהאשת זנונים, מהאישה הלא טובה, הוא מזהיר כל הזמן. ומצד שני במשלי, אז יש את אשת חיל מי נמצא. יש את האשת חיל. אני לא מבין, הוא אומר, מי זה האשת חיל ומי זה האישה השנייה, האישה זרה? הוא אומר, זה החוכמה. אשת חיל עטרת בעלה, אשת חיל מי נמצא ורחוק בלינים אחר. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. אם זה חוכמה שיש לה, הייתה הם מגיעים לבוי רואי לו, זה אשת חיל, עטרת בעלה. אבל אם לא, שלמה המלך מזהיר מאוד, תיזהר מהאישה הזאת. המראה החליקה, זה מדברת שפת חלקות. תעלו ליפול, מאוד להיזהר, ממנה מזהיר שלמה המלך במשלי. משלי זה משלים, במשל יש שתי נשים, אישה חכמה, ואישה שרגליה ירדות מוות. מוות זה ניתוק של החיים. מוות. זהו רבי זי. זה מה שיש לנו לומר היום. הפרשה של הדורונות, כן, זה תן החכם ויחכמות. אנחנו מדברים כאן אפס של קצה של דברים שאותי לימדו, אז אני אומר לכם, אבל זה הרבה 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 יותר עמוק מזה. אמרי לחוכמה, אחותי את. כן, יעקב סולל את הדרך. מה שקורה לנו היום זה ההשלכות של דברים עתיקים שקרו. יש מאבק שניטש. אנחנו עכשיו צריכים רק להחליט לאיזה מחנה אנחנו שייכים. עלינו אם לצרינו, לאן אנחנו הולכים? לאן פנינו מועדות? אנחנו רוצים לעלות עם המשיח, להיות בצבא של בעלו מושיעים בהר ציון, שפה את הריסה והייתה לה שם ברוכה? או שדווקא לנו מוצא חנה בינינו דווקא את האישה זרה, זאת שהמראה החליקה. כינופת תיטופנה שפתי זרה וחלק משמן חיקה. מי ששומע רדיו, שומע את כל הקשקושים שמדברים שם. סיופי, איך הם מדברים, מתק שפתיים, מסבירים, כל דבר עקום, עושים אותו ישר. פלאי פלאות, כל דבר יש להם הסבר. עושים מלחמה בשם השלום, עושים שלום בשם המלחמה. הם יודעים להסביר הכל, מה שאתה, פוליטיקאים, תראו, יודעים, הכל, הכל שקר. זה לא חוכמה אמיתית. בניין ילדים, סתירה. לפעמים רואים ילדים שעושים משהו. זה חורבן. סתירת זקנים. לפעמים רואים אדם זקן, אומר לא, אבל זה, לא לעשות. אבל זה תועלת גדולה, לא לעשות. הוא הורס הזקן הזה, מה הוא עושה? סתירת זקנים, בניין. אנחנו רוצים את הבניין או את הסתירה? אחרת אחריתם רק על הענה, חדק כחרב פיות. זה לא כמו סכין שיש לה חד מצד אחד וצד שני כהה. חרב פיות היא חדה משני הצדדים, זה חרב, מכל צד חותך. אפשר להימלט מזה. רגליה יורדות מוות, שאול צעדיה יתמוך, הוא פחד אלוקים. אבל זה, כל אחד יכול להרגיש בעצמו איך שאנחנו, אנחנו מקיימים בעצמנו, ברוך השם, כמי שבא לשיעור תורה, אז הוא בצד של התורה, אבל אם הוא יבדוק בעצמו טוב, אז הוא יראה שאיך אומרים, אנחנו מקיימים בעצמנו מזה ומזה על תנך ידך. אנחנו אוהבים גם את זה, גם את זה, אור וחושך, שמשים בערבוביה. אז זהו, זה חודש כסלו. חודש כסלו, שזה הקדמה לחודש טבת, שזה החודש הלילה הכי ארוך בשנה. חושך. חושך? וחושך על פני תהום, זה יוון. עם זה אנחנו מתמודדים היום. הרבה חוכמה שהתכלית שלה זה לעקור את האדם מהעולם הבא שלו. אז מה שצריך, צריך. אפשר להיעזר בהם. חוכמה בגויים תאמין. הולכים לרופא, אבל זה תרבות יוון. תאמין, יש להם, קיבלו. הנדסה, תביא מהנדס. אבל זה חוכמת יוון. תאמין, יש להם. אבל לא להיות שבוי בידיים שלהם. לדעת תמיד, החוכמה האמיתית היא פה, פה ורק פה. שהשם יעזור לכולנו.